איזה קטע, בדיוק דיברתי על זה עם בן, שאני רוצה לחזור לצייר. הוא אפילו בנה לי ספסל מתחת לעץ. בן? בנה לך ספסל? לא... שון? אבא, אל תתחיל. לא מתחיל, לא מתחיל, פשוט אני... לא יודע מה קורה איתך. לא קורה כלום. הכל בסדר. אבא? כן. יש לי שאלה. בענייני בנים. מעולה. אני ממש מבין בזה. קדימה. אוקיי. נניח שמישהו בטעות חשב שאתה מרגיש עליו משהו, ואתה באמת מרגיש עליו משהו, אבל זה משהו של ידידים, והוא חשב שזה משהו מעבר, ואז הוא גם שמע אותך ממש שאתה מרגיש משהו למישהו, אז אתה כבר לא יכול לשקר, כי אז הוא ידע שאתה מרגיש משהו למישהו שזה לא הוא. מה? אתה יודע מה? שכח מזה. שכח מזה. לא, שכח. הכל בסדר. מאיה, אבל...